מפלגת העצמאות איננה רצה בבחירות לכנסת הבאה, וכתוצאה מכך חברת הכנסת דוקטור עינת וילף לא תהיה במשכן בארבע השנים הקרובות, או כמה זמן, או בכל תקופה שהכנסת ה-19 תתקיים. אבל לקראת פרישתה היא מוציאה ספר בשם זה לא השיטה, טמבל. ערב טוב לך. ערב טוב. מה טמבל ומה לא השיטה? הטמבל הוא כמובן הנשיא בוש מבחירות 92. זה הכלכלה. זה הכלכלה, הטמבל. זה ביטוי שמתייחס בכל פעם שעוסקים בתפל ולא בעיקר. והספר בעצם בא לטעון שכל הנושא של שינוי שיטת ממשל, אני לא טוענת שהיא טובה או מוצלחת במיוחד, אני רק טוענת שבראייה השוואתית לכל הדמוקרטיות המערביות האחרות, היא אינה יותר גרועה משיטות אחרות. אבל היא איננה מאפשרת אפילו למפלגה הגדולה ביותר לקבל רבע מן הקולות. לקדימה בגלגולה הקודם עם ציפי לבני היו 28 מנדטים, לביבי נתניהו שהרכיב ממשלה היו רק 27 מנדטים. אי אפשר ככה למשול. מה שנפלא שהרבה מהטענות כנגד השיטה שלנו נובעות מהניסיון לשנות את השיטה. לפני ששינינו את השיטה בין 92 ל-96, מפלגת ראש הממשלה אף פעם לא ירדה מתחת ל-40 מנדטים, ובדרך כלל הייתה יותר מכך. כתוצאה משינוי השיטה, שבעצם פרקה את הכנסת, ירדה מפלגת ראש הממשלה ל-30 מנדטים ופחות מכך. מה שאנחנו רואים בייחוד בין הליכוד לישראל ביתנו, זה חלק מההתאוששות, מההנגובר, מהחמרמורת שעברנו מהניסיון לשנות את השיטה ולהחזיר, ואנחנו כנראה נחזור עכשיו לתוואי שהיה בטרם שינינו את השיטה, שבה למפלגת ראש הממשלה יש כ-40 מנדטים. כן, אבל גם החיבור הזה, לפי הסקרים לפחות, הוא חיבור מפסיד. זה לא שואב קולות נוספים של אנשים שאומרים, אני רוצה להיות שיהיה גוש אחד גדול. לא, יש להם 42 בכנסת היום. לפי הסקרים שמתפרסמים עכשיו, הם בין 36 ל-39. קודם כל, זה צריך לחכות ולראות, אבל מעבר לכך, בייחוד מפלגות יש נטייה לבלבל סיבה ומסובב. מפלגות נוטות להתאחד כששתיהן יודעות שהן עומדות להפסיד. ולכן, כשאומרים שהסכום קטן ממה שהיה קודם, זה בגלל שלא מעריכים את העובדה הסיבה להתאחד נבע מערכה של שתי המפלגות שהן עומדות לרדת במנדטים. את עצובה שאת לא תהיה בכנסת הבאה? אני מאוד אוהבת את החיים הפוליטיים והציבוריים. אני רואה את עצמי גם ממשיכה בהם לאורך זמן. מבחינתי זו בחירה לחיים. את המחויבות שלי לפעילות הציבורית, בין אם זה במדיניות חוץ, מאבק בריכוזיות, נושא חינוך, אני אמשיך לעשות. עשיתי את זה לפני הכנסת, בתוך הכנסת, אמשיך עכשיו. ואני מעריכה שבעתיד גם שוב בתוך הכנסת. בואי נמשיך רגע, אבל קודם ניפרד מן הערוץ הראשון. כועסת על אהוד ברק שפתאום פרס כנפיים? לא, ממש לא. בכלל, הפוליטיקה היא עסק לילדים גדולים, לאנשים בוגרים. אהוד ברק עשה החלטה נכונה ונכונה מבחינתו. למה? היה לכם לפי הסקרים עברת? הייתם עוברים את אחוז החסימה. כן, אין ספק. אני חושבת שעמדנו להצליח ואפילו להצליח יפה. הוא קיבל את ההחלטה הנכונה מבחינתו. אנחנו, בהינתן הנסיבות, אני חושבת, קיבלנו את ההחלטה הנכונה האפשרית שלא לבזבז כספי ציבור ולא להתמודד. וכמו שאמרתי, כל אחד מאיתנו ילד גדול, ימשיך בדרכו. אז מה תעשים? איך תטפלי בחינוך? איך תטפלי בענייני מדיניות חוץ שאת מומחית בדוקטורט שלך עוסק בזה, לא? כן. קודם כל, העיסוק שלי, גם למדתי את זה לפני הכנסת, זה דבר שלמדתי גם בתחומים אחרים. כשאדם רוצה להשפיע על הזירה הציבורית, הוא לא יכול להיות תלוי אך ורק בתפקיד מסוים. הרבה מאוד אנשים אומרים, לכשיהיה בתפקיד מסוים, אתחיל להשפיע. ותמיד הם מחכים שיגיע התפקיד שבו הוא ישפיע. אתה צריך להתחיל להשפיע לפני שאתה נמצא בתפקיד. ואת זה עשיתי לפני שהייתי בכנסת, הסתובבתי בכל הארץ ודיברתי בנושא חינוך, והדבר השפיע. הצטרפי לאיזה מפלגה עכשיו? אני מודה שברגע הנוכחי אני קצת כל צף. הבעיה שלי שאני מרגישה שלרעיונות לאומים ליברליים, השילוב שבין ציונות, לאומיות, תפיסה אפילו ניצית של התהליך המדיני, לבין רעיונות ליברליים ברמת הפרט והחברה, לא מיוצג היום בצורה נכונה במפה הפוליטית הישראלית. אני מרגיש שאם עצמאות הייתה מתקיימת, היית מצביעה בעדה. אבל בפירוש, אבל וגם זה נראה לי גם שאם דן מרידור ובני בגין היו זוכים למקום בליכוד, אולי גם היית מצביע באדם. אין ספק שאנחנו תמיד אמרנו שאנחנו ממשיכי מה שהיה פעם הפלג הניצי של מפלגת העבודה ההיסטורית,
ברור שהוא גם מאוד קרוב בתפיסה למה שהוא הפלג הליברלי של תנועת הליכוד, שלא נבחר הפעם. זה הנו הזה, הוא לא קיים. נכון, ולכן היום אין ייצוג ראוי בעיניי לרעיונות האלה במפה הפוליטית, ובכוונתי לפעול כדי לדאוג שיהיה להם ייצוג ראוי לקראת הכנסת שלאחר מכן. את לא מספרי, אל תספרי לנו למי תצביעי, אבל זה מעניין. אני אקבל את ההחלטה בפרט. תודה רבה לך, ובהצלחה עם הספר. תודה רבה.